אתה הולך? לא החלטתי. אין לך בית ספר? לא הולך לבית ספר. גם אני לא. רק עם בעלי. איפה אתה גר? יש לו מקום. איפה ההורים שלך? אתה יודע. לא אכפת לך? זה הדדי. אבל הם לא אכפת ממני. מה את מחפשת? אני מסתכלת. If you change your mind, just fall.